להספיק להגיע גם לשם. בימים האחרונים התחלנו לומר את הפרק לדוד, השם הוריד אישי ממהירה. ותפסתי פתאום שבעצם המזמור הזה מחולק לשניים. בחלק הראשון, ביטחון מוחלט. השם הוריד אישי ממהירה, השם הוריד ממי אפשר, בקרוב אליי בריא, אבל יש לו ונפלנו. אם תחנה במחנה, לא יירא לבי. ואדם בטוח בעזרתו של הקדוש ברוך הוא, ביטחון מלא. תקרא עוד שני פסוקים, עוד שלושה פסוקים, והדברים קצת משתנים. שמע אדוני קולי יקרא, וחונני ועננו. הוא כבר מבקש, והוא לא בטוח. עכשיו הוא מבקש. לך אמר לי, בקשו פניי, לפניך אני מבקש, אל תסתר פניך ממני. קודם הוא אמר, אני בטוח שהשם הוריד מישהי ונהיה לי גבירה. פה הוא כבר עובר לשאול, השם, אל תסתר פניך ממני, אל תעט באף עבדיך, כי אביו אמי עזבו לי, לפחות אתה תשמור אותי. כבר אתה רואה שהמשורר בקודש מדבר בשתי צורות. צורה אחת של ביטחון, וצורה שנייה של פחד שמא השם לא ישמור אותו. אז חז"ל כבר אומרים על אבותינו שפוחדים שמא החטא גרם, איזשהו חטא גרם, ואין את הביטחון המוחלט בקדוש ברוך הוא שישמור, כי אולי חטאתי וממילא לא. דוד המלך אומר במזמור שיר ליום השבת, טוב להודות, להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות. מה ההבדל בין הבוקר לבין הלילה? בבוקר העולם מאיר, רואים את החסדים של הקדוש ברוך הוא. אתה רואה את השמש זורחת, ואתה שומע את הציפורים מצייצות, ואתה רואה את הפריחה של העצים, רואים. בלילה אתה לא רואה כלום, נשארת האמונה. כשטוב לאדם, הוא מרגיש שהקדוש ברוך הוא שומר עליו, הוא מרגיש שהקדוש ברוך הוא הולך איתו לכל מקום. זה הבוקר, אז להגיד בבוקר, חסדיך, אני מרגיש חסדים של הקדוש ברוך הוא. לעומת זאת יש תקופות של לילה, של חושך, שאתה פחות מרגיש שהקדוש ברוך הוא שומר עליך, אתה נופל פה ומרגיש פה מכות וכן הלאה, ואז אתה אומר, מה נשאר לי? זה רק האמונה. ואני חושב שזה בדיוק מה שאומר דוד, אומר המזמור הזה. יש תקופות או יש רגעים שהוא בטוח כי יצפנני בסוכות ביום רעה, יסתירני בסרט העולם, בצור ממני ממי אפחד. אין לי פחד משום דבר, הוא שומר עליי. אבל יש תקופות שישב לי רק האמונה, ואני מבקש ריבונו שם, אל תעזוב אותי. אביו אמי עזבוני. כלומר, מה זה אביו אמי? לא תקע בפועל אביו אמי, זה כל מי שבטחתי בו, החבר הטוב והשכן הזה והשלישי והרביעי, שהייתי בטוח בהם כמו שאני בטוח עליו ואמא, והם עזבוני. אז מה נשאר לי? להגיד באמונתך בלילות. אני לא רואה אבל אני בטוח. יש סיפור על יהודי שחולם חלום. בחלום הוא רואה את כל תחנות חייו, כל תחנות החשובות בחייו, ותמיד הוא רואה כי הוא כאילו הולך בחול ומגיע לתחנה אחת, והולך ומגיע לתחנה שנייה ושלישית ורביעית וכן הלאה, ותמיד הוא רואה שני זוגות עקבות. זאת אומרת, והוא מבין שזוג אחד זה הוא, וזוג שני זה כביכול ריבונו של עולם ששומר עליו. ובתקופות הכי קשות הוא רואה רק זוג אחד, ואז הוא פונה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, דווקא בתקופות האלה הייתי צריך אותך הכי הרבה. למה לא היית איתי ברגעים הכי קשים של החיים שלי? אומר לו הקדוש ברוך הוא, שוטה שבעולם, הזוג הזה שאתה רואה של העקבות בתקופות הכי קשות זה לא שלך, זה שלי, אני לקחתי אותך לגב. נדמה לו לאדם שהוא הולך לבד, תדע לך שקדוש ברוך הוא דווקא במקומות האלו הוא שומר עליך. אז לא תמיד אתה מרגיש. אבל דוד המלך אומר, להגיד בבוקר חסדיך, ראיתי את החסדים.
בלילות לא ראיתי, אבל אני יודע שמי שלקם אותי זה אתה ואמונתך. בלילות, בלילה, בחושך, כשהיה לי קשה, ידעתי שאתה הוא זה שמלווה אותי. אז אני שואל, או אני מבקש, אל תסתר פניך ממני. אני מבקש משום, אל תעזוב אותי. כי אני לא רואה, כי עכשיו לילה, כי עכשיו חושך, כי עכשיו תקופה קשה. המשורר בקודש נע בין תקופות יפות של החיים לתקופות פחות יפות של החיים, או בין האמונה הבטוחה לבין לפעמים ההרגשה אולי החטא גרם, ואולי למה אני כל כך בטוח? אם חטאתי פה, חטאתי שם, אולי ההשגחה שקראו כביכול מתרופפת, וכן אני אפול לידי מוקש כזה אחר, ולכן מצד אחד הוא בטוח, ומצד שני הוא ממשיך לבקש, השם אל תעזוב אותי. אנחנו אומרים את הפרק הזה, א', משום שראש השנה זה יום הדין. ויום הדין, ראש השנה אני בטוח, שצד אחד אני, אם אתה איתי אני בטוח, אין לי פחד מכלום, מצד שני אני מבקש, אל תעזוב אותי, כדי באמת שיהיה לי הביטחון הזה שתיים. אבל זה גם, ראש השנה זה לא רק יום הדין של הדין, מרכיב שלו, הרי זה בעצם בא לבטא את החששות שלנו, לא רק מפגע רע כזה או אחר, אלא מהרצון שלנו לשוב בתשובה, מהפגעים הרוחניים. אז עוד פעם, אם אתה איתי, כשאני מרגיש אותך כל הזמן, ודיברנו על זה לפני מספר שבועות, שיבית עדיין לידי תמיד, מי שמרגיש, הוא חש כל הזמן לידו, הוא לא חוטא, הוא לא מסוגל לחטוא. אני אומר, כשאמרתי את הדוגמה הזאת, המורה בכיתה, הילדים בשקט. כשהוא מסתובב אל הלוח, פתאום גרגירים עפים בכיתה. או לא יודע מה, הם באים גרגירים. או כל מיני דברים אחרים באים. סיירות, נפות בכיתה. זאת אומרת, שאם אתה מרגיש שהקדוש ברוך הוא לידך, מה, אני מסוגל להגיד משהו לא בסדר אם הקדוש ברוך הוא פה? אם אני חש את נוכחותו, אני 100% בסדר. אבל לפעמים, בעוונותינו אני לא מרגיש כל הזמן את הקדוש ברוך הוא, כביכול הוא באותו חדר, איתי. צריך להרגיש שהוא באותו חדר איתי, לא יכול להרגיש באותו, אבל לא תמיד אני חש בזה. כשאני לא חש בזה אני עלול לחטוא, אני עלול ליפול. ואז אומר ריבונו של עולם, אני מבקש שלא תעזוב אותי. אני מבקש להרגיש את נוכחותך כל הזמן, על מנת שאני אשאר כל הזמן באותה רמה. זאת הבקשה של המשורר בקודש, דוד המלך, דוד, אדוני יוריד בשלי במהרה, אדוני מאוד חיי בלי אפרד, תישאר איתי כל הזמן, תהיה איתי. אני זקוק לך ריבונו של עולם, גם כשטוב לי, אני יודע שבזכותך אני לא בוטח על עצמי. כשפחות טוב לי, אז ודאי אני אומר, ריבונו של עולם, בוא, תעזור לי, תהיה איתי, שברוך הוא יחתום את כולנו לשנה טובה ומבורכת, לשנה הבאה יתנהלו כל מי שלא דיבר בזה טובה. בדיוק שמתחילים להגיד את המזמור הזה, הרבה פעמים אנשים בורחים. אז אם האדם יש לו סיבה, שלא יודע שלכם פה, ואין ממנו סיבה, שישאר וישמע את המזמור, שיבין מה עומד אחריו. אומר רבי מרדכי, שלא יעשה תפילת לדוד השם, תפילת הדרך. שיגיד אותה מתוך מחשבה, יהי רצון שגם הדברים שאמרנו, יהיו לעילוי נשמתו של נאור, נאור, בן שרה. בדבר השם תניחנו רגל נתן, תן תפילתו טובה בצרוף החיים.